יכולה לקפוץ קצת? יותר גבוה. אוקיי. מה עוד את יודעת לעשות? מה אתה עוד יודע לעשות? בקרקס החרשים אני יודע לעשות... שיש לך להציע, מאוד מעניין. אבל איך אמרת קוראים לך? איך? דורון. אמרת שקוראים לך. ולמה אתה צועק? עכשיו תשלול, אתה לא שומע, אז אני צועק. אני יודעת, צועקת, אני לא יודעת, לא? דורון. נו, אז לא יכולת להגיד, דורון? דורון. הבנתי. טוב, אני אתקשר אליך. סליחה, אבל מה עם הדבר שאני צריך? מה אתה צריך? דיברת על זה. על מה אתה? מה אתה צריך? אמרתי לך. מה אמרת לי? אני צריך שתביא פה את הדברים שסיכמנו עליהם איתם. אני אתקשר אליך. רגע, סליחה? מה שהוא אמר לך, זה שהוא התקשר לך. סליחה. אפשר, אתה יכול לעזור לי? יכול לעזור לך. מבין אותי? מדברת? מבין אותי בכלל? תודה לך. מה הטיפור שלך? אתה לא מבין? אני מבין. מבין אותי? אני מבין. אתה מבין? אני מבין. אתה מוכן להבין? אני מוכן להבין. אני לא מבין איך אתה מבין. אני מבין. את לא מבינה שהוא רואה את הסטיגמה אותי? אתה לא מבין את זה, הוא רואה אותי. הוא מסתכל עליי, מסתכל עליך, והוא רואה אותי. יש לך פה כזה ככה תלוי וזה... זה... יכול להיות שאת מבינה אותי. אתה לא ממש מבין אותי. אני מבין אותך. אין לך סיכוי. כשאני פה עליך, למרות שזה נורא חם ונעים, נכון? שנינו יחד ככה לנצח. אחי! במצב שהוא שומע הכל, הוא גם בטח... אתה לא לבד, אתה איתי. אתה מבין את זה. רגע, זה אני פה לא מבין. איך אני יכול להתפטר ממך? זה אני פה. איך אני יכול להיפטר ממך? את לא נפטר, אתה לא נפטר ממני בחיים, אתה לא נפטר ממני. אני זה לכל החיים, אתה לא יודע, לא אמרו לך את זה בבית ספר? אתה יכול לראות אותי? אני לא יכול לראות אותך. היי, אתה שומע אותו? שומע אותו? כן, אתה! אתה שומע אותו? תסתכל. תסתכל מולך. תראה אותי. בואנה, מה אתה עושה לי? בואנה, רגע! אחרי כל השנים האלה ככה מתנהגים? אתם מחליטים להיפטר מהסטיגמה. קיבלת את העבודה? שלום דורון. שלום. אבי. שלום אבי. מה שהיה קודם? חפיף.